משחק עלייה ל-2000. תראו, אני עוד שנייה, יש לי על 1997. תראו את שלי, חברים, 2000, 1000, אני 11. משוגעת גדולה, 71 דמויות. שימו. יאללה. אחרי זה אנחנו עושים עלייה ל-2000 עם עוד דמות, אבל לא משחק, אלא הרבה משחקים. ואת זה אנחנו לא הכל יכולים לכם. כנראה יש פה 2000 וי. אני עוזר לו, כי אני כבר הגעתי ל-2. לא, אמרתי שזה... לא, איך לא ראיתי אותה, לא מאמין, כזה כבוד. וואי, זה גרועים סיטי. וואי, אם כזה ניסים לכתוב לי כזה, זה מצחיק. איך הגעת איתו ל-1997? אתה גרוע איתו ואת... לפני כמה אמרו שלי בשלישי. דונס אני רוצה לראות אותך אותו. וואי, הוא 1 HP, חברים. אילו דונס המאמי. רואי, למה אתה עושה 5 של 5? ככה קיבלנו. תעשו איתי 3 של 3. עוד מעט אנחנו מעלים ליוקרה 2, אז תצטרך לשים דמות על איזה 200. אני שם דמות על 500. מי? מה 500? זה מלא. סתם. זה אני אשנה, אין לי בעיה. סבבה, לא, תשים פירס, מה אכפת לי? נו. אתה טוב איתו, אז סבבה. אם אתם מנצחים פה, אתם קושטים. טלטו, לא אני רק זה. אני גם מנסה לעלות אם לא קרה לי. וואו. אמא. זה ממש קל לעלות ליוקרה, לא משנה. טלטו, לא טוב כל כך. לפעמים אני ממש טוב איתו. זהו, סגרנו על הזה. הדינמיט מת. כמה אני מצליחה הרבה? שיט, אני שונא את הגאדג'ט הזה. רואי, לא אמרת שהדינמיט מת? הוא באמת מת. אני עוקב אחריך. סליחה, אבל מתתי. אתה מנסה לעלות עם סרג'? לא, אני רק עוזר לטלטו לשנייה. גם לסרג' זה לא... מי מעלה את סרג' ליוקרה? אני לא כזה טוב איתו. אז אל תשים אותו. לא, אבל זה כבר זה 2 משחקים, אז מה אכפת לי? כאילו עכשיו זה משחק. כנראה. פייפר שהיא טובה. היא ניצחה מקודם את הסבב, כן, היא תראה ירדית, פשוט. יש לה כבר 1, 2, 3. הלך עליהם שאיתכם. היא צריכה להרוג רק את התיק הזה. הפייפר והבילה קשרת. הנה היא מתה. יש לנו גם אם. תנצת. עכשיו תקשיבו 9:15, אני רק אומרת לכם שב-10 אנחנו יוצאים. לא באחת. לא, ב-1 אנחנו יוצאים, כן, אני אסביר לכם, אבל אנחנו... וואו, חיה. היא חייבת להרוג את התיק. מה קשור תיק? התיק מת. יש, ניצחנו. טלטו ליוקרה 2. מה דורלר? עושה קומי דוס. קריה. מי אישר? הוא הכי גביעים אצלי. הכי הרבה. למה? כמה? רק שנייה. כן. היה לך גם את פנגל פעם? כן, לא, הראיתי לך. טוב חברים, זה היה סרטון, ויאללה.